בסליחות שאנחנו אומרים בתקופה הזו, לפני ראש השנה, אחרי ראש השנה, יש כמה ביטויים שאני רוצה לעמוד עליהם. דענה ליצחק על גבי מטבחה. דענה ליהושע בגלגל. דענה לעזרה בגולה. יצחק עולה על המזבח וכנראה שהוא התפלל. מה התפילה של יצחק? אנחנו אומרים בפיוט שלא יהיה העולם בלי ירח כביכול התפילה של יצחק היא לא תפילה פרטית אני רוצה לחיות מאוד חשוב אני רוצה להמשיך מאוד חשוב אני רוצה שהעולם ימשיך את התופעה של אברהם אבינו יש פה תפילה והבנה גדולה שהחיים שלנו הם מקדמים את המניות של הקדוש ברוך הוא. ומה יהושע התפלל? יהושע התפלל מגלגל הוא יצא למלחמה ביריחו. המלחמה על ארץ ישראל, המלחמה על כיבוש הארץ. את הארץ אנחנו כובשים, לא מקבלים אותה על מגע של כסף. אנחנו עושים סוכות בתשרי זכר לסוכות, אומר ספר הרוקח. שעשו עם ישראל במלחמת סיכון ואוג. עשו סוכות שזה הבסיסים שמשם יצאו למלחמה, לחזק את נושא של כיבוש ארץ ישראל, דענל ישוע בגלגל, דענל עזרא בגולה? מה עשה עזרה בגולה? התפלל שהשם יסייע בידם לעלות לארץ, להתגבר על כל המכשולים. שימו לב, כל הבקשות, הבקשות הן בקשות רוחניות לא למען עצמנו, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, וכותבנו בספר חיים, למענך אלוהים חיים. הרצון שלנו לחיות נובע מהרצון להופיע את דבר השם בעולם. עולם שיצחק אבינו פועל בו, שמגדל משפחה, יעקב ובניו. עולם שיהושע כובש את ארץ ישראל. מקום שעם ישראל משם יופיע על פני האנושות, מקום שתפילה שעזרה יצליח בעלייה לארץ, לשקם אחרי החורבן, שיבת ציון, לבנות את הבית היהודי, עוזרה יוש... הולך ומדבר עם עם ישראל, לגרש את הנשים הנוחיות, שלמות המשפחה, זו התפילה שלנו, התפילה להצלחת עם ישראל. שהמטרה היא למענך אלוקים חיים, ששם השם יופיע יותר דרכנו. כמו אז גם בימינו, אנחנו יוצאים למלחמה נגד הרשעים בצפון, בדרום, היד הארוכה של איראן ועוד הרבה רשעים, אנחנו פועלים למענך אלוקים חיים. שהאומה שמייצגת את הקדוש ברוך הוא בעולם, תמשיך לחיות חיים נורמליים, חיי עצמאות בארצנו. יהי רצון שנזכה לשנה טובה, מתוקה, אמן כן יהי רצון.